פינקו אותנו. טוב רבותיי, עשו שם רבות, אתמול הייתי לידכם בסדרות, ליד, קידמו אותנו, קידם אותי טיל מעזה הגיע, שהגעתי לאשקלון, אזעקה, השתבח הבורא. רבותיי, 8 בבוקר, רבותיי, אנחנו נדבר היום על כשרות, כשרות ירקות עלים. אני לא מדבר על כשרות ירקות רגילים, כשרות ירקות, אתמול גם דיברתי, אני מדבר על כמה דברים שדיברנו אתמול במספר מקומות, פשוט. ראשית כל, זה לא הנושא שלנו, אבל אדם שקונה ירקות בשוק, אם זה מקום מסודר, בכשרות בדץ, בכשרות רבנות מהדרין, לא אמורה להיות בעיה, להיות בבדץ, מפריש את המעשרות קודם שהסחורה יוצאת ללקוחות, אין לנו בעיה עם זה, מפרישים לחומרה. בכשרות רבנות רגילה, מעיקר הדין, סומכים גם כן על המשגיחים בכל עיר ועיר שנמצאים בשוק הסיטונאי, מה שנקרא פה בירושלים תנובה, שיש משגיח, תודה רבה, תודה. בתנובה יש משגיח מטעם הרבנות המקומית והוא מפריש. הרב עובדיה יוסף זצ"ל דעתו שזה בסדר, היות ויש לנו ספק ספקה, ספק שמה פירו הירקות האלה מגוי, וגוי פטור מתרומות ומעשות, ואם תמצא לומר שזה של יהודי, אז יש לנו את המשגיח של הרבנות, מה הבעיה? נכון, אבל המציאות מוכחת שהרבה פעמים המשגיחים במקום קורה, קורה ולא התעוררו, קורה ופספסו סחורה לעשר, קורה והרבה פעמים הביאו אחר כך עוד סחורה, הרבה פעמים זה לא מן המוקף. בקיצור, זה הולך שם כמויות על כמויות. לכן, קודם כל ככה, אם הביאו לי ירקות, אם אני מתארח במקום והירקות מטעם הרבנות, בסדר גמור, לא צריך לעשות בלגן, זה בסדר. אבל אדם שרוצה להחמיר, יש לו על מה להחמיר. יש על מה לסמוך להחמיר, לוקח מכל מין ומין, ואומר את הסדר הפרשת אומות ומעשות שמופיע בסידורים, בלי ברכה, השנה לשנת מעשר שני, הוא מחלל על שווה פרוטה, הוא לוקח איזה ירק או משהו, כף סוכר, מחלל על זה בלי ברכה, מצוין. אני אומר לכם את האמת, בפרט באזור הדרום, ואמרתי להם את זה אתמול, גם בנתיבות, גם באשקלון, איות ובשוק הפתוח באופקים גם אמרתי, שם העוטף, היהודים מהעוטף מביאים את מרכולתם הרבה פעמים למקומות האלה בצורה פרטית ומוכרים. ושם לא הופרשו תרומות ומעשרות. זה לא עובר דרך השוק הסיטונאי, ולכן אם אני קונה במקום בסטה, חובה, לא יודע אם ברכה, אבל אם הוא אומר שהוא יפריש, אבל חובה להפריש תרומות ומעשרות. למה אין עליו שום פיקוח? אני אומר לכם, אפילו אצלנו במבשרת, לא פעם, המשגיח נתקל שהביאו סחורה, הוא שואל מאיפה זה, מה זה, כן, זה הורידו לנו מגדל בצורה פרטית. לפעמים הוא טוען שזה ערבי פטור מתרומות ומעשרות, אבל זה נכון, זה לא נכון, הורינו למשגיח תמיד תפריש ללא ברכה, תמיד צריך להפריש ללא ברכה. אני אומר, בואו, זה דבר שצריך לשים אליו לב, כי אנחנו לא רוצים לאכול לא מאוסר חלילה. בשוק הסיטונאי יש משגיח ב-4 לפנות בוקר והוא מעשר. הוא מעשר מכל המסחרות, הסחורות שמגיעים, צריכים לקבל את החותמת שלו. הרבה פעמים יש חותמת ללא חתימה וזה בעייתי, אבל זה צריך את החותמת של המשגיח. עכשיו, אני היום רציתי לדבר מעט על הנושא של כשרות ירקות, אבל עלים. עלים, אני מדבר על החסה, כוסברה, פטרוזיליה וכו'. כולנו יודעים שעלים, כל דבר שהוא גדל בקרקע, זה גם נענה וגם בקרקע בבית שלך, גם באדנית, לואיזה, כל הדברים האלה, גידולי קרקע, בפרט בעלים מצוי בהם חרקים. גם אם אתה תופס תעלה ואתה אומר, אני לא רואה, זה נראה בסדר גמור, מה הבעיה? רבותיי, לא לוקחים סיכון בדבר הזה, הרבה פעמים זה נראה. נכון שבגידול פרטי בבית, באדנית, מסתבר שזה נקי, אבל אתה משרה אותו במים עם סבון, שוטף, בסדר, יכול להיות.
אבל בגידולים, בשדות, שמדובר בכמויות גדולות, כמו הננה שאתם מכירים שמוכרים בשווקים עם הגומי, יש כרוך עליו גומיה, מלא חרקים. לכן, אנחנו קונים עלים, ירקות עלים, אני יודע שזה יותר יקר, קונים אותו בפיקוח. עכשיו שימו לב, שקית לא מספיקה. צריך שיהיה כתוב על השקית את אותו כשרות שנותן בדץ מסוים, ואז יהיה כתוב מפוקח מחרקים, גידול מפוקח. הרבה פעמים יש שקיות וכתוב בקטן לא מפוקח מחרקים. אז לכן לא לטעות בדבר הזה. לא לטעות, אם אני קונה בסופר של חרדים כמו אושר עד, רמי לוי מאדרן, מצוין, מה מצוין? יש לו שם גם ירקות לא מפוקחים. אבל זה אושר עד, מה זה מעניין אותי? מה זה קשור? גם יש לו שם מזוזן, ואז מה? רבותיי, אנחנו צריכים שיהיה כתוב על המפוקח מחרקים. אחרת לא קונים את זה. הגידולים הם בשדות, אמרתי, ויש שם כמויות, ולכן צריך. עכשיו, קנינו גידול מפוקח, עדיין יש חברות פחות מוצלחות, כמובן שלא נזכיר את שמותם, אתם יכולים לראות את זה לפי המחיר, 3-10, ויש את החברות היקרות. החסלת וגלת עלים, ידוע שהם טובים, מה שכן צריך לשים דגש, לכתחילה להשרות במים עם סבון, ככה אנחנו 2-3 דקות. שטיפה טובה. אני סיפרתי לכם שהייתי בנהריה ואמרו לי רב אחד אמר שלא צריך להשרות את הירקות עלים. למה? כי היום זה מפוקח, זה בחזקת נקי. דברים בטלים ומבוטלים. דברים בטלים ומבוטלים. כמה כואב לשמוע, כתוב, ודאי, הם כותבים לך על השקית שצריך 2-3 דקות, לכן לא. מישהו טען לי, וזה לא נכון, שמים חול הבדת צדה חרדית כדי שתשרה, כדי שתשטוף, כדי שזה, בכוונה. אבל זה לא בגלל זה, הגידול שלו. אני אגיד לכם את האמת, כרוב זה ירק היחיד שיחסית הוא נקי. אני מדבר על הכרוב הלבן בעיקר. כשהוא קטן, הוא פתוח לאוויר השמיים 2-3 ימים, ולאחר מכן הוא נסגר והוא עוטף את עצמו. ב2-3 ימים הללו יכול להיות שנכנס חרק. אבל בגדול, אם אני רוצה כרוב גידול רגיל, אני יכול. איך? עדיף להקפיא אותו לילה את הכרוב, אבל אני לא חייב. אני מוריד את ה2-3 שכבות ראשונות, חותך אותו ל4, את הנקרא לזה גזע, זה אני מוריד. לאחר מכן אני מפריד את העלים, משרה אותם במים עם סבון, שוטף פעמיים 3, או אני מעדיף לקצוץ את הכרוב, קוצץ את הכרוב, משרה את כל הבפנים בתוך מים עם סבון, שוטף אותו פעמיים 3, אני יכול להשתמש, בפרט בכרוב הלבן. כרוב סגול הוא יותר בעייתי. על הפלטה? כרוב על הפלטה? כן, תעשה לנו משהו. טוב. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. אם הכרוב הוא של מפוקח מחרקים, מה שנקרא גוש קטיף, גוש קטיף זל, לצערנו הרב. עדיף גם את זה לחתוך, לקצוץ ולשטוף, אבל בסדר, היא עושה את זה ככה, בסדר. בדיעבד בסדר. רבותיי, מה היה לנו? זה לגבי הירקות עלים. אני אומר, צריך לשים דגש על זה. אני יודע שיש טענה, מה ההורים שלנו, מה היו, דיברנו על זה. ההורים שלנו, הרי לפני 30 שנה, לא היה ירקות מפוקחים. לא היה את זה. נכון, אבל ברוך השם, אח שרדרה, והיום יש מודעות לחרקים, ולכן החרקים הרבה פעמים, מה שאפילו אנחנו לא רואים אותם, הם מאוד דומים לצבע העלה. הרבה פעמים הם נמצאים בזוויות של העלים, בתוך הכפלים של העלים,
לכן אנחנו משרים את זה, שוטפים את זה בצורה טובה, שלא יהיו בעיות. אוקיי, עכשיו, אנחנו דיברנו פה בשיעור, בשיעור שעבר, שפלאפל, אולי במוסייף דיברתי, פלאפל, אין בו בישולי גויים. אין בו בישולי גויים. אז אתמול באשקלון תופס אותי יהודי ואומר לי, אז רגע, אז אני יכול לאכול פלאפל מערבים? רבותיי, אני רואה שלא הבינו. כשאני מדבר לאכול פלאפל שאין בישולי גויים, אני מתכוון במקום מפוקח, כשרות, רק פשוט מאוד, מי שמוריד את הכדורים למתגנת זה ישמעאל. אבל זה אני אומר שאין בישולי גויים, כי זה לא עולה על שולחן מלאכים. אבל ללכת למסעדה לפלאפל של ערבי, מי דיבר על זה? למה? למה הבעיה? הבעיה שבשמן אני יכול להבטיח לך שהוא לא מתגן בשר חמור. איך אתה יכול לדעת מה הוא מתגן בשמן? כמו שבהולנד יש יהודים נוסעים להולנד ושם מוכרים צ'יפס. צ'יפס, זה הולך מאוד. שמן, נניח ושמן אין איתו בעיית כשרות, נניח. אבל מי הבטיח לך שבשמן בסוף היום בא עובד מתגן לעצמו בשר לבן? מי אמר לך שלא? על מי אתה סומך? לא, הוא אמר לי שרק צ'יפס, רק צ'יפס. הוא אמר, ברוך שאמר. אז מה אם הוא אמר? בואו, אנחנו תמימים, אני אומר לכם את האמת, אנחנו תמימים. אמר, אמר לי, אמר לי. רבותיי, לא. לא. לא מאמינים שום דבר עד שלא ראינו, עד שלא בדקנו. אתמול בקריאת מלאכי אומר לי יהודי, מה אני לא, יש לנו פה סופר, ותמיד אני שואל את הערבים אם זה ככה, אם זה חלק, אם זה לא חלק. מה, אני אף פעם לא חשבתי על זה. תדעו לכם רבותיי, בואו נפסיק להיות מאמינים. טוב, אתה התקשרת מאמסטרדם ובמקום שתיקח אותנו השארת אותנו פה ונסעת. מה יש? טוב עשית. טוב עשית. עכשיו, פלאפל של ערבים זה לא רק השמן. הוא מביא לך שם הירקות מן הסתם בפלאפל. אני לא מדבר על הגווני המלפפון. הירק, עוד הפעם. ירקות עלים, לא גוש כתיף. אני לא יודע מה הוא עושה עם המלקחיים. מקיצור, ודאי שלא. על זה לא דיברנו. פשוט שלא. עכשיו, דרך אגב, יש המון זיופים בשמנים. גם מה אתם חושבים? גם ערבים וגם לא ערבים. הם כולם ימינם ימין שקר. פיהם דיבר שב. מה זה מבחוץ? נו, ולא שומעים? לא שמעו? הרמקול אולי נמוך. רבותיי, יש, עכשיו זה בסדר, יש, אתמול יהודי שאל, ודיברתי על זה אתמול בכמה מקומות, האם הוא יכול לקנות קפה ומאפה באלונית, בכל מיני, בכביש 6, בכל מיני תחנות דלק. מחר את החמץ, זה בעיה אחרונה, מחר את החמץ, ונניח הוא היה חיסת המוצרים, אבל יש לי בעיה אחרת. לא מחלל שבת. הקפה עצמו, אין לי בישולי גויים בקפה. פולי קפה לא צריכים כשרות. קפה שחור לא צריך כשרות. אין לי בעיה בזה. איפה הבעיה? חלב? חלב היום, כל החלב הוא או מהדרין או לא מהדרין, הכל חלב ישראל כשר. או טרה או תנובה וכו'. איפה הבעיה? אין בישולי גויים בקפה. הכוס חד פעמי. קפה מותר לשתות. כל הבעיה שלי זה המאפה. המאפה, מי אפה? הבצקים, הוא מראה לך שכל הבצקים לנדה. יכול להיות. יכול להיות. אבל איפה הוא אופה את זה? לא, הוא יראה לך את הקופסה. איפה הוא אופה את זה? בתנור. מה הבעיה בתנור? לא שהוא שם שם בשר חמור, לא. מי הדליק את התנור? זה נקרא פת גויים. נכון שיש מחלוקת מרן ורמה בקוף י"ב לגבי אם אין לך פת ישראל, האם אני יכול? אני נזכר אתמול, עצרתי באיזה תחנת דלק ליד נתיבות,
לא יודע, באיזה חור. אני רציתי לקנות לי איזה שתייה, משהו, הבאתי איתי, אבל לא משנה, קיצור, ירדתי שם, אמרתי, אני אוכל משהו, יחטוף משהו, ינשנש. אני אומר לו, תגיד לי, עשית מחירת חמץ ערבי, לא משנה שלא הייתי מאמין לו. אבל עשית מחירת חמץ, הוא אומר, כן, יש לי קבלה. טוב, בסדר, תשאיר את הקבלה אצלך. איזה קבלה? זה אומר, כן, יש לנו קבלה, קבלה אצל הרואה חשבון, אומר לי, טוב, בסדר. טוב, לענייננו, המאפים שם, קפה אין לי בעיה, לא בפסח, דיברתי על פסח, בפסח, כל השנה אין לי בעיה, אין בעיה, קפה שחור לא צריך כשרות, וגם קפה, הפולה קפה לא צריך כשרות, יש כאלה קפסולות למכונת קפה, לא צריך כשרות, אלא אם כן זה בטעמים. לכן ששואלים אותי, יש רבנויות כאלה ואחרים, אין בעיה, אין בעיה. המאפים, מה שמרן דיבר, אם אין לך פת ישראל אתה יכול לקנות, מה שהרמה דיבר, שאם אתה לא בעשרת ימי תשובה אתה יכול לקנות, מדובר שהבעלים גוי. ולחם זה מצרך מזון בסיסי חיוני, ולכן לחם יקלו בכפרים, אין יהודים שיש להם מאפיות. אבל אומר מרן, אם הבעלים של המקום יהודי ומי שאופה הוא גוי, כנס, כונסים אותך, נתת לגוי לאפות ואתה הבעלים של המקום, והכנס הזה, הפת אסורה באכילה, בין למרן, בין לרמה. עכשיו, דור אלונית, או כל הכאלה מקומות, הבעלים יהודי, ומי שאופה הוא גוי, אין לו תעודת כשרות כי הוא פתוח בשבת. אבל אני לא יכול לאכול שם את המאפים. אני לא יכול. וגם מאפים כבר אפרועים בכשרות, איפה הוא חימם את זה? מה חיממו שם לפני? לכן לא לגעת במאפים, לא קורסונים ולא בורקסים, וגם לא קריחים שהכינו, זה יותר גרוע מה קשרות של העלים, הביצים, האם עבר עליהם לילה, מי בישל את הביצה, הלחמנייה עצמה, 1001 בעיות, לא קונים, אלא אם כן הקריך, יש עליו קשרות, זה משהו אחר. יש לו בדץ על הקריך. לא, הוא לא מכין את זה במקום. הוא מקבל מוכנים, מקבל מוכנים. אם יש כשרות. גד, כן, גבינות. כן. על זה אני אדבר. מה אתה שואל? גבינות, רבותיי, רבותיי, אתה יודע, אני שנה שעברה אמרתי לכם את זה, השנה שעברה אמרתי לכם את זה, וזה החזיק פעם אחת, ככה טוען הבן אדם, הייתי בתלמים, בתלמים, בא אליי מישהו, אומר לי, הרב, אנחנו שומעים את השיעורים, אבל שיש שאלות, לא שומעים מה הוא שאל, ואמרת להם, וזה לא החזיק הרבה זמן, אז כן, תגיד את השאלה ואני אחזור עליה. מחלבות גד, מה יש להם? יש מהדרין ויש לא מהדרין. למה הגבינות הזה מהדרין וזה לא? יפה. מחלבות גד כשר אתה יכול, לכתחילה תקנה מהדרין, אבל אתה יכול גם אם זה כשר לא מהדרין, ולמה? היות וזה נושא של חלב, האם הייתה חליבה בשבת או לא, האם הייתה ודאי חליבה, האם לקחו מחלב שנחלה בשבת, ספק חילולי שבת, להלכה זה מותר. אני מעדיף גבינה, מחלבות גד, רבנות פה בירושלים, מאשר בדץ, לא אזכיר את שמם, באירופה, אני מעדיף. כי שם אני יודע שזה מסחרה, אני מעדיף פה. שפה יש לי יהודים וזה חלב ישראל, אני מעדיף. כל הבעיה חליבה בשבת, אולי של חילול שבת, אני מעדיף. איזה שמן, חוד אירופי, מה הכשרות שלו? לא יודע, תלוי מה הכשרות, בגדול שמן קנולה וכדומה, ששמן זית,
אם יש כשרות, לא אמורה להיות בעיה. לא אמורה, יש זיופים, כל זה כשאין כשרות. אם יש כשרות, אתה יכול לכאורה לסמוך. אה? יש, גד, גד, גד גדוד יגודנו, והוא יגוד עקב, כן. זה לא הגיע לקריאת ארבע, אני רואה. בסדר, אתה יודע, כמו שדיברתי באופקים על נינג'ה, שאלו אותי מה זה, אמרתי להם, כנראה זה עוד לא הגיע אליכם. זה בדרך. איפה זה אופקים? לא, כפרת ארבע. טוב, רבותיי, תנו לי להתקדם. שערי צדק שמחללים שבת, א', זה מדובר, הם משתדלים דווקא שערי צדק, הם היחידים כמעט שמעסיקים הגויים בשביל החילולי שבת, אם כי לפעמים יש יהודים לצורך חולה, זה משהו אחר, לקבלת יולדות, אבל הרבה פעמים במשמרות בשבת, ליל שבת ויום שבת, זה נוכריות. יום רגיל, מה הבעיה ביום רגיל? אין לי בעיה, אין בישולי גויים בחימום. אני יכול לתת לגוי עכשיו לחמם לי בשר. לחמם? מה הבעיה בחימום? זה מבושל. לבשל, יש לי בעיה. דווקא שערי צדק, הם בית החולים היחיד. מי? אולי חימם בשר. איזה בשר? בשר חמור. איפה הוא ביסא? מאיפה הוא הביא בשר חמור? אז אתה צודק, לא בתנור, במיקרוגל, דיברנו על זה, במחלקות יש מיקרוגל רשות המבקרים, ושמה לא משתמשים אליי, כן, זה סגור, אגם שכתוב חלבי בשרי, אדם שנמצא שם, שנמצא רק לדברים טובים בעזרת השם, לא ישתמש במיקרוגלים, אלא אם כן זה עטוף בשתי שכבות, בשתי סקיות, או בקופסה הרמטית, ולמה? היות וגם שרק הם יהיו, אלה הערבים לדברים לא טובים, והם נמצאים שם והם מחממים במיקרוגל, ושם הערבי שיש להם מאושפז באים בחמולות, בחמולות באים לבקר, ולכן הם מחממים לו אוכל. אני במו עיניי ראיתי איך שהם מחממים אוכל, היא מגיעה אותה ערבייה בארוחת צהריים, מזיזה לו את מה שהוא קיבל, שופכת, לוקחת את הצלחת, שמה אוכל שלה מהבית, בשר חמור, ומחממת לו במיקרוגל. רבותיי, זה בעייתי. זה בעייתי. תבוא ותשאל מה הכשרות, איך הכלי הזה, מחר מחרותיי, מי יאכל בכלי הזה? מאושפז שהוא שומר תורה ומצוות, יאכל בצלחת שאכל בו אותו מוחמד אכל בשר חמור, ובמזלג מזלג של בשר חמור. אז מה אנחנו עושים? התשובה היא, היות וזה עובר חיתוי, זה עובר סוג של כמו המדיח כלים, אבל ברמה גבוהה שהוא מגיע ל-90 ו-100 מעלות צלזיוס, אז זה נקרא הגעלה, זה נקרא הגעלה, וזה מועיל. בית קפה ארומה, שם הם בכשרות, יש לו כשרות וזה אמור להיות בסדר, כן, כן. בדרך כלל הבתי חולים שם נמצא, אני דיברתי אתמול, יש, ודיברתי גם פה כמה פעמים, יש ממכר מיצים, מוכרים מיצים, לעבוד על האנשים, יעני ראית חולים, בוא תהיה בריא, תשתה מיץ, זה פסיכולוגי. שם תבדקו טוב שהמיצים, מאיפה הוא מביא את התפוזית, הקלמן, לא יודע מה שזה, את הגזרים, שזה מופרש תומות ומעשות. ואם אתה לא יודע, תיקח מעט מהמיץ, תשפוך לפח, לא על הרצפה, ותאמר את הנוסח של תומות ומעשות. אם אין לך את הנוסח, תאמר, הרי זה מעשר כפי הנוסח שרשום בסידור. והחילול, אם יש לך קרן מעשות, תחלל על קרן מעשות. אבל בדיעבד החזוני שאומר שזה מועיל. יש בעיה במיצים שמוכרים, הרבה פעמים חרקים. זבובונים מגיעים למיצים האלה. לכן צריך להקפיד שיהיה רשת, שהנוזל יוצא, זה עובר דרך רשת. אחרת, אני אומר לכם, ראיתי את זה אצלנו באבו גוש, שממש חרקים, זבובונים גדולים, ואדם שותה את זה, והוא חושב שהוא שותה את הבשר של התפוז, והוא לא מבין שהוא שותה פה חרקים, שם ירחם. לכן צריך זהירות בדבר הזה.
כן. לא יודע מי זה. לא, לא הכרתי את החלבן. לצערי הרב לא הכרתי. זכותו תגן עלינו אמן. זכותו תגן עלינו אמן. טוב, דיברנו לא פעם ולא פעמיים על הברוקולי, על הכרובית, ארטישוק, על הגפן, כל הדברים הללו חייבים בדיקה מחרקים. כרובית וברוקולי אתה לא יכול לבדוק. אתה חייב לקנות גידול מפוקח, גידול מפוקח בקשרות טובה, ואין הרבה. יש שלדה חרדית של אמצע החורף על הברוקולי, יש גם בכרוביות, זה אפשר, אבל יש גם בקפו, אבל בקיץ יותר קשה למצוא, צריך זהירות. ארטישוק רק בתחתיות ארטישוק. כמו שלשום פגש אותי משגיח, הוא חזר עכשיו, הוא בא לפסח, הוא היה, הוא אמר לי בוא תשמע, הוא היה במשגיח מטעם איזה בדץ, לא אזכיר את שמם, לא, הוא היה מטעם, לא משנה, קיצור, במצרים, יש לו דרכון, הוא היה במצרים, באיזה עיר, הוא אמר לי את העיר ליד דמנהור, והוא אומר לי שמה, הוא בא לתת כשרות לתחתיות ארטישוק, תחתיות ארטישוק, זה מפעל גדול, והוא אומר, לא רחוק, יש עוד מפעל, יש עוד מפעל, והמפעל השני נותן כשרות מטעם בדץ אחר לפסח. הוא בא אליהם, הוא רואה, הרי רוצים שיהיה הצבע של התחתית של הארטישוק בצבע טוב, שמים לו אקסיד. אקסיד זה עמילן, עמילן חיטה, אומנם זה מעובד, זה ספק חמץ, ספק חמץ, וכתוב על זה כשר לפסח. ואנשים קנו את התחתיות האלה ומילאו בשר בפסח ואכלו. השם ירחם. השם ירחם. לא משנה. מה שחשוב זה שנקום לסליחות כולנו בעזרת השם. אל תאכל ארטישוק. ממצרים. זה מגיע ממצרים. טוב, מי שאכל, אכל, אבל זהו זה. זה מעובד, לכן לא בטוח שזה חמץ גמור, אבל זה ספק חמץ ודאי. לא, ברוך השם, ברוך השם. דיברנו הרבה על הנושא של הממתקים מחוץ לארץ, ותדעו לכם, בכלל, אדם שרוצה להקפיד, יש היום המון קולות בקשרויות, המון קולות, הקולות, אמרתי לכם, אם יש שם כמח, מקילים באיסור חדש, מה שאנחנו הספרדים אוסרים. מקילים יש כאלה בג'לטין, מה שזה מחלוקת גדולה. מקילים באבקת חלב נוכרי, שזה מחלוקת גדולה. אני יודע שיש חכם אחד, הוציא עכשיו איזה חוברת על כשרות, גם כן ראיתי אותו, ראיתי את החוברת שלו, הוא דיבר לפניי באיזה מקום. אבקת חלב נוכרי מותר לכתחילה, רבותיי, זה לא נכון. זה לא נכון, זה להטות את הציבור. חכם, חכם שמוציא חוברות. רבותיי, זה לא נכון. זה לא נכון, הרב עובדיה, הרב עובדיה, כתר לראשנו, הקל בזה לתינוקות, הקל בזה לחולים, יש אנשור, אנשור, אתם יודעים מה זה אנשור? אנשור לבוגרים, יש חלב נוכרי, אבקת חלב נוכרי בפרוביוטיקה, מי שלוקח אנטיביוטיקה, לוקח כנגד זה פרוביוטיקה. ושם יש אבקת חלב נוכרי, אבל אדם שהוא ברוך השם דוב בחמר אומרים בערבית, גדול, בריא, חזק, למה להתיר לו את האבקת חלב נוכרי? יש את הממרח שוקולד נוטלה, ויש את הקינדר, כל מיני כאלה למה? אני לא אומר, אם הייתי מדבר לציבור, פעם היה לי שיעורים באור ישראלי, אור ישראלי של הרב גרוסמן, זה נוער שעכשיו באו מהרחוב, בתים לא דתיים, לא מנתח... תחילת הדרך, תעזוב אותם, תעזוב אותם, שזה יהיה הבעיה, שהתחילו עם שבת ועוד ועוד. אבל אני אומר, אדם שומר תורה ומצוות, לא, אני מקל. למה? ועוד בא החכם הזה ומוציא את זה לחרדים, בשביל מה? זה לא נכון מה שהוא עושה. שמעתי שגם אותו, טוב, לא אזכיר את שמו, יאללה, אין לי כוח. אין לי כוח ולא רוצה לדבר איתו ולא זה, כל אחד גם כן נהיה זה. רבותיי, צריך להיזהר בממתקים, צריך להיזהר. אני ברשותכם יקצר טיפה היום, אני רק רוצה לספר סיפור של השגחה פרטית,
שהיה לנו אתמול, וזה צריך לדעת, הכל מכוון, הכל מכוון. תדעו לכם, דיברנו לא פעם ולא פעמיים, יש השגחה, יש אמונה, אבל יש השגחה פרטית. אתמול אני מתחיל באשקלון, ויש לי בתוך אשקלון לעבור לעוד מקום באשקלון, אני מסיים בשיעור הראשון, ואני רואה על הצג של הרכב, יש תקלה, והוא מסמן לי מאחורה. לא ידעתי אפילו מה התקלה הזאת, אבל כשיוצא מהרכב במקום השני, אני עובר אחורה, הולך לראות מה, איפה יש תקלה, ואני רואה שהגלגל מפונצ'ר. היה שם אפר, טוב, לא משנה, מה שהיה היה. מה אני עושה? מה אני עושה? עכשיו יש לי פה, ומפה אני חייב לעוד מקום, ידידים, לא ידידים. ראיתי יהודי יקר, שהוא צופה בנו גם כן, ובאמת לא הכרתי אותו. תראו, נשמה טובה, אני נופל עליך, אבל זכות התורה אני מקדיש בשבילך. מה? אמרתי לו, קח את הרכב, קח את זה, תתקן לי את הפנצ'ר, מה שיעלה אני משלם. טוב, אני מסיים את השיעור, מתקשר אליו, אומר לי, הרב, אני מגיע בחסדי שמיים. אומר לי, עברתי על כל הפנצ'ריות באשקלון, הכל סגור. סגור, יום העצמאות, מי פותר? אין! יש גלגל רזבי, לא חשבתי על זה, כנראה שגם הוא לא חשב. ולא משנה, לא משנה. הוא אומר, אני נעמד בצדי הדרך, בצד הדרך, ואני אומר, ריבונו של עולם, אני לא רוצה לנסוע לג'אנט, אני יוצא מהאוטו, ואני רואה איזה רכב עם מנגלים עליו, אבל יש לו על הדלת סטיקר כזה, שנקרא פנצ'ריית דוד, לא יודע, משהו כזה. הוא אומר, אני עם אקדח, אז הוא עצר לי, סימנתי לו. ואז אמרתי לו, תעשה טובה, אני צריך פה דחוף, עזרה, אתה יש לך תיקוני דרך, אני מבין שאתה הולך לחגוג, לנפנף, אבל בוא תעזור לי. אמר לו, אין בעיה, יש לי את כל הציוד. אמר לו, אתה לא מבין, אני בכלל לא הייתי אמור לבוא מהכביש הזה. אבל למה באתי מן אללה, מן אללה? אמרתי לו, זה לא מן אללה, זה נקרא השגחה פרטית. ודאי, זה לא, לא מה שהוא חשב, שהוא לא נוסע מפה, נוסע משם. תדעו לכם, הכל מכוון. זה השגחה פרטית, סידר והחזיר. וכבר היה מישהו שלקח אותי לשיעור ההוא, והוא בא לשם, והוא היה אנשים טובים. באמת, אני חייב לומר מילה אחת. יש לי הרגשה, גם בפריפריה, ראיתי זה גם בצפון הרחוק, וגם בדרום, אנשים חמים, אנשים טובים. אני לא מדבר על הירושלמים, יכול להיות שגם הם טובים. אני עכשיו מדבר על הפריפריה. כשאני הייתי באיזה מקום בבאר שבע, בא מישהו ואומר לי, הרב, 5 דקות, 10 דקות תעלה לבית. למה אני אעלה לבית? אומר, אשתי הכינה שניצלים לילדים, ואגב, אני רוצה שהילדים, אמרתי, הוא נשמה טובה, שניצלים, אני רץ. אבל אנשים חמים. באמת, אנשים טובים, אנשים טובים. עם ישראל, באמת, אתה רואה מה זה עם ישראל? הוא לוקח אותך, הוא מביא אותך, הוא זה, והוא, כולם נרתמים, מה שצריך עזרה. הלוואי, הלוואי, והירושלמים, לא נעים לי לומר, אנשים טובים, אבל יש להם המון מה ללמוד, המון, המון, המון. כן. אתה אומר גם קריאת ארבע אנשים טובים, גם קריאת ארבע. כן. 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 עזר לך, עזר לך. ברוך השם. אשריהם ישראל, אשריהם ישראל. אשריהם ישראל. כן, אני הפעם משטרה, אמרתי לו, נתקעתי, השוטר אומר לי, תתקשר לידידי. השוטר, במקום לעזור לי, אין לו כוח, ישב בניידת, הוא אומר לי, תתקשר לידידי. כן, כן, אמרו לי. אתמול עוד סיפור בהשגחה פרטית, שדיברתי איתם, סיפרתי להם גם את זה, דיברנו קצת מוסר, השגחה פרטית, אז אומר לי, יהודי ספר לי, אומר לי, בוא תשמע, יהודי מבאר שבע, הוא אומר לי, נסעתי לכותל עם אשתי והילדים, תמימות, חושב שיש חניות בכותל, אבל לא משנה, הוא אומר, שעתיים אני מחפש חניה, שעתיים, חול המועד, שעתיים חניה,
הוא אומר, אני בא להיכנס, מצאתי מקום בדיוק לרכב באחד הסמטאות, אני בא להיכנס שם. בא איזה אחד, חתך אותי ונכנס. סוגר את הזה, לוחץ, אומר לי, כאילו, תחפש אותי. אמר, אבל אני... הוא היה בהלם. אמר לי, אשתו, אין מה לעשות, זה אחד עבריין, ג'לובת. בסדר. הוא אומר, אני מתקדם עוד 2 מטר, מוצא חנייה. גם חנייה מסודרת ובלי תשלום, הכל טוב, בסדר. הוא אומר, אני חוזר אחרי שעה מהכותל, אני רואה את ההוא, צועק ומקלל. מה קרה? פינצ'רו לו את 4 גלגלים. פינצ'רו. למה? כי המקום שם חוסם לצאת מאיזה חנייה אחרת. הוא אומר, השתבח שמו, איזה מזל. הוא אומר, תראה מה זה. תראה מה זה, זה השגחה פרטית. קדוש ברוך הוא יזכה אותנו, נזכה לגאולה שלמה במהרה בימינו, אמן. רבי חנניה בן הקשה אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זכות את ישראל, כפירה בעלי תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ, למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר. ברחל.